פרשת השבוע, בשבת הזאת אנחנו נקרא, אני בכוונה מתחיל עם פרשת השבוע, בגלל שזה מאוד מאוד קשור למציאות שלנו, אנחנו חוזים בה היום. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם, לנפש לא יטמא בעמיו. זאת אומרת, התורה אומרת למשה רבנו, לדבר עם הכהנים שיזהרו מטומאת מת. אתם יודעים, כהנים יש להם דינים אחרים. כהן, אסור להיטמא למתים. כהן, אסור לשאת גרושה. מה שמותר לישראל לקשור לשאת אישה גרושה, כהן אסור לו. לא רק שאסור לו לשאת אישה גרושה, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו. מה זה? אפילו אם הוא גירש את אשתו, אשתו, היא כבר נקראת גרושה, הוא לא יכול להחזיר אותה. בשביל זה, הגמרא אומרת שלכהנים היו עושים גט מקושר. מה זה אומר גט מקושר? היו עושים, תגיד ככה, כותבים קטע, קפלים, תופרים, מביאים שתי עדים. אומרים לבעל, לך תביא שתי עדים. זה לא פשוט להשיג שתי עדים, משיג, חותמים. טוב, לכו. עוד פעם כותבים, קפלים, תופרים. תביא עוד שתי עדים. כל רגע עדים? כן. עד שהוא הולך מביא עדים מהקומקום כבר. נמאס לו, הוא הולך, עד שהוא אומר, עזוב אותי! לא מגרש אותה, אל תכתוב. וזו המטרה. למה הגמרא אומרת, כהנים רתחנים הם. כהנים בטבעם עצבנים מאוד. כהן הוא עצבני. ועמך כי מריבי כהן. אמרה למדת את זה מהפסוק הזה. מריבי כהן, כהן מדלק משנייה. יש לו אש בתוך הגוף שלו. ככה הגמרא אומרת. ולכן עושים להם גט מקושר. למה? הוא בטיפת עצבים יגרש את אשתו, ואחרי זה יגיד, הוא יכפר עליה. אני רוצה להחזיר אותה. אין חזרה, אחי, זה אל חזור. עושים לו גט מקושר, שהוא יירגע, ילך הביתה. אז תדעו לכם שלכהנים יש דינים מיוחדים. ואם זה כהן גדול, אפילו באלמנה הוא אסור. כהן אדיוט באלמנה מותר, רק בגרושה אסור. כהן גדול גם אלמנה אסור, רק כי אם בתולה מעמה ויקח אישה. טוב, היום אין לנו כהנים גדולים, אבל לכהן אסור להתאמה למתים. כהן אסור להיכנס לבית הקברות. תוך דלת דמות של קבר אם הוא עומד, לוקה. אמרו לו, אל תיכנס ונכנס, אל תיכנס ונכנס, על כל אמירה ואמירה בכניסה וכניסה לוקה 39 מלכות, אין סיכוי שהוא יישאר חי. אז זה יכול לעשות תשלומים הרבה זמן. אחר כך, יש לנו גם שאסור לו לעבור תחת אוהל המת. מה זה אוהל המת? אפילו אילן המסך על הארץ. יש אילן. ועכשיו מתחת לעץ הזה, המיטה של המת. כל מי שעובר מתחת לאילן נהיה באמת. אם הכהן נכנס לפה בזמן שהוא, או מתוך הדגג של בית, לא משנה, הוא עובר על איסור שלא יתאמה, לנפש לא יתאמה בעמיו. אבל משה רבנו, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו להזהיר את הכהנים. דבר אל אהרון, דבר אל אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת להם, נפש לא יטמא בעמיו. יש כאן כפילות לשון, מי שישים לב, אמור אל הכהנים ואמרת להם. אמור, אם אמרת אמור, אז אמרת כבר אמור, למה צריך להביא אמרת? אם אתה אומר ואמרת, למה צריך להגיד אמור? כפול, נכון? אתה יכול להגיד אמור אל הכהנים בני אהרון, לנפש לא יטמא בעמיו. או ויאמר השם משה, ואמרת אל הכהנים בני אהרון, לא יטמא בעמיו. מה זה אמור ואמרת? שאלה ברורה. תשובה, עונים חז"ל, אמור ואמרת, שתי אזהרות, להזהיר גדולים על הקטנים. כהן הכהן שהוא גדול, לא כהן גדול, הכהן שהוא גדול, שהוא כבר איש עם שכל, מוזהר על הילד הקטן שלו, שימנע אותו מלהיטמע למתים. מגיל קטן יחנך אותו, שלא ייטמע למתים. אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. רבותיי, כל אבא מצווה ומוזהר על הבן שלו, לחנך אותו בתורה ויראת שמיים. כל אבא מצווה על הבן שלו לחנך אותו בתורה ויראת שמיים. לתת לו טפיחה על השכם ולתת לו הרבה עידוד ולתת לו הרבה ולהזהיר אותו גם כן. שמאל דוחה וימין מקרבת. צריך לדעת שצריך לתפוס את הילד מגיל קטן. חנוך לנער על פי דרכו גם כי יסכין לו אסור ממנה. אדם, העץ שגדל, אתה רואה אותו עקום קצת, תראו שאין לו תמיד מקל כזה של במבוק, קושרים אותו, למה ייצב אותו? אבל תראה, עץ עקום כבר עם גזע, גם פיגום לא יעזור לו. הוא חלש, זה עץ, אין מה לעשות. ילד קטן אפשר ליישר אותו. אדם גדול שהוא עקום, גם פיגומים של סינים לא יעזרו לו. זה כבר כל המוח שלו. איפה הוא דבר איתו, השם יעזור. בעיה. לכן, תפוס את הילד מגיל קטן. אמור, ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. עוד דבר, להזהיר גדולים על הקטנים לשון זוהר. שהזוהר של הגדולים יהיה על הקטנים. מה זה אומר? לא תמיד צריך לחנך. אתם יודעים מה הסוד? הסוד הוא שלא צריך לחנך. מי שמחנך זה לא טוב. אל תחנך. תן דוגמה. תן דוגמה אישית איך אתה נראה, הבן שלך יראה אותך וירצה להיות כמוך. ילד אוהב לחכות את אבא שלו.
ילד אוהב לחכות, אתם מכירים את הסיפור עם אותו אחד שבא לרב ואמר לו, כבוד הרב, יש לי ילד, יצא לי עם נשמה של תנה. אתה הבאת, אני התחלת להביא לי בנשמות, מה אתה... אני רואה אותו כל בוקר שם, לוקח לגו, שם על היד, ושם על הראש לגו, ועושה ככה, שמה ישראל. אז הבן שלי נשמה של תנה, אומר לך, הבן שלך לא נשמה של תנה, פשוט לאבא שלו יש נשמה של ברבא אבא. אמר לו, מה זאת אומרת? אומר לו, תפסיק להתפלל שחרית בבית, אז הבן שלך לשים לגו על הידיים ועל הראש. פשוט הילד רואה את אבא שלו עם תפילין בבית, מתפלל בבית שחרית, אז הוא גם מחכה אותו. ילד הוא חקיין של אבא שלו, ואז הוא נאף אחד. ילד חקיין של אבא שלו. בשביל ילד, הרי מודל חיקוי תמיד זה מישהו שמישהו אני רואה אותו בתור משהו גדול, אני מנסה לחכות אותו. תמיד אדם אוהב לחכות מישהו גדול. בשביל ילד, האדם הכי גדול בעולם זה אבא שלו. עד שהוא כבר קלט שאבא שלו אהבל, זה כבר לא יעזור, כן? אבל כל עוד הוא יודע שאבא שלו זה מישהו גדול, אז הוא מנסה לחכות אותו. הוא מנסה לחכות אותו. להזהיר גדולים הקטנים שהזוהר של האנשים הקטנים ילדים הקטנים. יש להם זוהר, אבא שלו זוהר בעיניו, אבא שלי גדול. וואי, אני רוצה לעשות ככה, כמו אבא שלי. אני רוצה להיות... לא. רבותיי, להזהיר גדולים על הקטנים שהזוהר של האנשים הגדולים יהיה לילדים הקטנים. הזוהר של גדולי הדור יהיה עלינו, אנחנו הקטנים. רבותיי, כשאנחנו נמצאים עכשיו בימים כאלה, היום פטירת, היום זה הילולת, כך מקובל, יש בזה מחלוקת, הילולת רבי מאיר בעל הנס, ל"ג בעומר, מקובל שזה הילולת רבי שמעון ברוך הוא, גם זה יש מחלוקת. אבל, רבותיי, כשמדברים על ענקים כאלה, רבי מאיר בעל הנס, תלמידיו של רבי עקיבא, לחשוב מי היה הרב ומי היו התלמידים. מי זה היה רבי עקיבא? כל התורה שיש לנו, כל התורה שלנו, זה רבי עקיבא. כל התורה שלנו זה רבי מאיר בעל הנס. סתם משנה, רבי מאיר. משנה שלא כתוב בשם, סתם משנה רבי מאיר בעל הנס. יש גמרא. הגמרא אומרת שרבי מאיר בעל הנס לא אומרים דבר הלכה משמו. קיבל עונש. למה? מזכירים אותו בשם, אחרים אומרים. אחרים אומרים רבי מאיר בעל הנס. למה? בגלל שרבי מאיר בעל הנס למד תורה מאלישע בן אבויה, זה היה רבו. אלישע בן אבויה, אלישע אחר, היה איש ענק שבענקים. אי אפשר לתאר, רבותיי, מי זה היה אלישע בן אבויה. ענק שבענקים. והוא, למה באמת יצא לתרבות רעה? מה קרה לו? אני מתפזר, אבל זה לצורך. למה הוא יצא לתרבות רעה? יש כמה סברות בחז"ל. או שספרי מינים היו נושרים מתוך חיקו, היה קורא בספרי מינים. מה זה ספרי מינים? ספרי מינים, ספרים של כפירה. ספרי מינים של היום, ידיעות אחרונות, מעריב ערבים שלא בחוכמה, ידיעות התאומה 2-4, כל השטויות הללו, וספרים שכותבים אותם אנשים שהם בלי תורה, זה ספרי מינים. זה משבש לאדם את הדעת. המחשבות שהם חשבו בשעת כתיבת הספר, גם כשאתה קורא עכשיו על משהו שנראה תמים, המחשבות שהם חשבו בשעת כתיבת הספר, של הכפירה שהיה בתוכו, נכנס לך בתוך המוח. כך כתוב, שמה שהאדם עכשיו שומע, הרצאה של אדם כופר, אפילו שהוא מדבר על משהו אחר, הוא מכניס לך רעל בתוך המוח שלך. כך כותב רבי נחמן ברסלב מפורש בליקוטי מוהר"ן, הוא כותב שהנחש, כתוב שהנחש בעל חווה, הטיל בזוהמה. מה זה בעל חווה? חווה שמעה אותו מדבר איתה. איך שהיא שמעה אותו מדבר איתה וקיבלה ממנו לתוך הדעת, זה נקרא טיפי המוח. זה רע, זה נקרא טיפי המוח. שאתה מקבל ממישהו משהו, זה כאילו הוא בעל אותך, נכנס לך פה מהמוח שלו, נכנס לך רעל בתוך המוח שלך. צריכים לדעת שזה חורבן. אדם צריך להכיר במגרעותיו. אדם שלא יכיר במגבלותיו ומגרעותיו, הוא יגיע לעבירות ולהיסטורים ויפול בחיים שלו. למשל, אנשים חושבים שהם חזקים, למשל דוגמה בעריות. עזבנו, זה לא משפיע עליי. אין אפוטרופוס לעריות. עניין של זמן פשוט עד שתתרסק. אתה משחק באש. שמוע המלך אומר, אדם יחטא בגחלים, יחטא איש בגחלים תחת בית שיחיו ולא יקווה, יש דבר כזה? שים פה גחלים, אתה לא תשרף. ככה אומר שלמה המלך, כשאתה עוסק עם נשים, אין סיכוי שהוא לא ייפול, אין, זה רק עניין של זמן. אז לא לשחק אותה גיבורים, אחר כך אתה שואל למה. למה פתאום אין לי חשק להתפלל, ואין לי חשק לשמור שבת, ואין לו חשק להניח תפילין, ואין לו חשק בכלל לשמור רבנים, למה המוח שלו נסתם. מוח שלך נסתם, אח שלי, מלא טומאה. אם היה אפשרות בעיני האדם לראות את המזיקים, אתם יודעים רבותיי, אנשים היום לא מבינים, חושבים שמזיקים זה בדיחה, זה לא בדיחה, טומאה זה דבר אמיתי, מזיקים זה דבר אמיתי. אתם יודעים, שמעתי כבר מכמה אנשים,
חשבתי שזה קשקוש, אבל השבוע שמעתי את הרב מאיר אליהו שמספר את זה, להרבה מספרים, אני מבין את המציאות, ומי שרוצה יכול לנסות את זה. למה כשהרב מאיר אליהו סיפר את זה ומשהו ראה את זה בעיניו, אז אני כבר מאמין באמונה שלמה. יש רכב שנקרא טסלה. הטסלה יש לה מצלמה. כל מי שעובר עם טסלה עומד ליד בית קברות, רואה תזוזה של אנשים שעוברים. יש שם מלא מזיקים ליד בתי קברות. מי שרוצה יכול ללכת לבדוק את זה. בדוק ומנוסה. שמעתי את זה לא מאחד ולא משניים. מי שחושב שהעולם הזה מדומיין, זה לא מדומיין, זה אמת. יש מזיקים בבתי קברות. יש מזיקים. יש זוהר שאומר שיש שרשעים אחרי שנפטרים, עופרים להיות מזיקים. זאת אומרת, רבותיי, אדם יכול להיכנס לצרות צרורות. לא סתם הגרא כותב שמי שנכנס לבית העלמין, רבי יהודה פתיה עליו השלום כותב. תקשיבו טוב. רבי יהודה פתיה היה מקובל עצום שהיה מוציא דיבוקים מאנשים. אתם יודעים מה זה דיבוקים? שלא תדעו. האדם נדבק ברוח, והאדם הזה מתחיל להשתגע. הוא יכול ליפול על הרצפה, לצרוח, להרביץ, לשבור. הוא לא שולט. זה הרוח נכנסה בתוכו ושולטת עליו. רבי יהודה פתיה אומר, 99% מהאנשים שמצאים בית משוגעים, אומר, אני טיפרפתי אותם. כולם מרוחות שנדבקו בהם בבתי קברות. אנשים חושבים שטייל בבית קברות זה בדיחה. לא, זה לא מקום לטיולים. זה סכנת נפשות, בפרט מי שלא טבל, שהוא טמא מפגם כזה או אחר. זה סכנת נפשות, לא בדיחה. אז אנשים חושבים, למה זה הוא לא בדיחה? פעם אנשים היו חזקים באמונה, השם לא צריך להביא להם טסלה. היום אנשים אהבלים, צריך להביא להם טסלה, שירו שיש רוחות זזות. תדע לך שזה קיים. יש עולם הזה, יש עולם הבא, יש גן עדן, יש גיהנון. אתה לא מאמין, אח שלי. תמתין בסיבוב, אתה תראה את זה. מי שחכם, מי חכם ישמור אלה ויתבוננו חסדי השם. מי שחכם שיבדוק את הדברים ויעקב אחריהם ותהיה נאמן למציאות. אל תנסה להתכחש למה שחזל אמרו, התורה שלנו תורת אמת. שום דבר בתורה שלנו לא כתוב סתם, לא אות ולא קוץ של יוד. אז להפסיק להיות משוגעים ולהבין רבותי שכל עבירה תסובב אותך ביום הדין. כל מצווה תרים אותך. לדעת רבותי, להתעסק בדברים שחזל אמרו, לא, זה נורא והיום. ונשא בן אבויה אמר, אני חזק. הוא התעסק בספרי מינים. ויש אומרים, זמר יווני היה שומע. יש לנו שיעורים, יש בזה, אני שומע שירים חילוניים. מה יש בזה? אם היית יודע כמה רעל נכנס לך בתוך המוח, כמה עבירה הזאת נוראה. רבותיי, זה מטמא מנפש ועד בשר. אנשים שומעים, מה אתה שומע, תגיד לי? שירי אגבים, שירי אהבה? קודם כל זה איסור מן הדין. זה שולחן ערוך פורש. אסור לשמוע שירי אגבים. ב', שומע אנשים שרות. מותר לשמוע אישה שרה? איך אתה שומע אישה שרה? יש כאלה מגדילים לעשות. הוא מביא לחתונה של הבן שלו זמרת. את הפרס ואת האוזנייה ו... תגיד לי, מה העניינים איתך? הכל בסדר, בן אדם? אותם אנשים לא מבינים מה הם משחקים. אתה משחק באש, אתה עושה חתונה מעורבת, מכשיל את כל הציבור. יש לך מושג מה אתה מתעסק? לא, לפחות תלמד לפני זה מה זה. אחר כך תעשה מה שאתה רוצה. אם אתה כזה מפגר שאפילו שאחרי שתבין, אתה תעשה את זה, אח שלי, אני אדרג לך למחלקה טובה. אבל עוד פעם, מה עומד מולי? כשאני מדבר מגדולי עולם, כשאני מדבר מה אמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, ויילה לברנש, אתם רואים את הלשון של הזוהר, רק אתה שומע את הוויילה של רבי שמעון, אתה מת. ומי שלא מת, אני לא יודע, נראה לי שגם עכשיו הוא לא חי. הוא כבר מת לפני זה. אין היגיון. איך אפשר לראות מה כותב רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, מה כותבים תנאים, קדושי עליון, פחד עמי. הוא נשאר אותו דבר, כאילו קרא עיתון. יפה מה שאומר רבי שמעון. יפה, היית צריך למות מפחד. מה יפה? מה יפה? מביא לרעיון. זאת אומרת, רבותיי, אני אומר, כמו שאתה בודק כל דבר בחיים שלך, אנשים בודקים, הולך לקנות אוטו, בודק אם האוטו הזה אמין, אם זה שלידי אמין דדה, אם זה, מה זה, ואיזה חברה, ואיך השירות שלהם, ואיך החלקים. קשה להשיג. מה השוק של הרכב? וואי, כמה בדיקות. אח שלי, כולה אוטו. לא, אני לא אומר, זה הכסף שלך, אתה צריך את האוטו. אבל תראה, זה רק אוטו, זה חלק נפרד ממך. על החיים שלך אתה. לא בעולם הזה. העולם הזה, אח שלי, בא, הלך, אם אני ארך עכשיו בקבר שני אנשים קבועים אחד לשני, אומר לך, זה היה השיר כזה שזה היה עני מרוד, באמת הוא כבר מזמן, מה נפקא מינה? שתיהם כבר לא פה. יש הבדל? אחרי שזה עבר אין הבדל. אני אשאל אותך שאלה, עכשיו מה שמתרחש עם שניהם, נצח, נצח, תקשיב טוב, נצח, זה לא היום, זה לא מחר, זה לא נגמר, זה נצח, או שהוא סובל, חרפות לדיראון עולם, דיראון עולם. תולעתם לא תמות ואישם לא תכבה. רבותיי, אני יכול, אם אני אכנס לנושא הזה, אני יכול להפחיד אתכם שהיום לא תלכו לישון. אני יכול להיכנס לזה. אבל אני אומר, אני עושה את זה על קצה המזלג ממש בזהירות, ואני אומר, לפחות לא להיות משוגע. לא לתת לעצמנו לשחק אותה כאילו אני לא מעניין. הלו,
דברים קיימים ואמיתיים, חיים ונושמים. זה שאתה חושב שהבת יענה חושבת שאם היא שמה את הראש בחול והיא לא רואה את הציידים, הציידים רואים אותך. עכשיו שתמוד בחול ובחול, עד הרבה הציידים מאוד מבסוטים אם זה יקרה. שערי, אנחנו בדרך לעוד לקוח, אני רוצה את המתינים. או, יופי. בדיה, ענה. זה לא נכון, דרך אגב זה סתם שטויות, כן, אתם יודעים, שזה סתם הלצה, אומרים את זה רק בתור, כמו משל, אז בת יענה לא כזאת מטומטמת, אפילו לא כזאת מטומטמת, היא לא שמה את הראש בחול שבאים ציידים, הגבידה שהיא אוכלת מאוד נמוך, זה נראה כך, אין בעל חיים טיפש כזה כמו בן אדם, בן אדם לא הכי מפגר בבריאה, אין יצור יותר דפוק מהאדם, דווקא בגלל שיש לו שכל, אז הוא יכול לבחור ברע, לבעל חיים אין בחירה ברע, אין דבר כזה שבעל חיים בוחר ברע, בעל חיים יש לו אינסטינקטים, הוא רואה אש, אוטומטית הוא בורח, אין מצב. אלא אם כן יכול להיות בעל חיים, שמעתי סיפורים, שמעתי על סוס, סיפור שהיה במציאות לפני זמן, לא יודע מישהו סיפר לי זה, סוס הלך והציל את הבעל הבית שלו מתוך אש, זינק לתוך הדלקה והוציא אותו החוצה, הוציא אותו החוצה. יש מציאות של בעלי חיים, של כלבים שהוציאו את הבעלים שלהם, יש סיפורים על דולפינים שהוציאו אנשים מתוך הים החוצה, הרבה סיפורים כאלה, יש, אבל לא לפעם. בעל חיים מסוגל לסכן עצמו של הבעל הבית שלו, יש דבר כזה. אבל רבותיי, בעל חיים אין לו בחירה לעשות רע. אין לו בחירה ללכת ולהזיק לעצמו, הוא לא עושה. אין. הוא יודע רע, הוא לא נכנס. כל אחד צריך לדעת. בן אדם, כשאתה מסתכל על התורה, תלמד אותה. תאמינו לי רבותיי, תלמד אותה. אל תלמד תורה מפסוקו של יום. שכן יודעים תורה מפסוקו של יום. הוא שומע איזה מנגינה, ויאמר אלוקים, והוא הולך לישון. מזה אתה רוצה לדעת תורה? זה שקרה מה שקרה, הוא לא הבין מה הוא אמר גם. זה שעכשיו אמר את הפסוקים, הוא לא הבין מה הוא אמר. ואם הוא הבין, אוי ואבוי להבנה שלו. כי הם לומדים מתוך ספרים שאסור ללמוד אותם, ספרי מינים, פירושים נוראים. אני לא יודע אם סיפרתי לך את זה שבוע שעבר, אבל גם אם סיפרתי לחזור על זה עוד פעם, היה חפץ חיים. שמענו את הסיפור הזה בדרך, שנסענו ביום העצמאות. אז היה חפץ חיים שהוא... חתנו היה הרב הלל זקס עליו השלום, והוא... ובישיבה שלו באותה תקופה היה התקופה של השכלה. השכלה. התחילו להשכלה, דומה זה השכלה. הם התחילו לנסות להיות דומים לגויים, התחילו להכניס נשים לבית כנסת, התחילו להביא אורגן לבית כנסת, מנגינות של המנזר, של הנצרות, דברים זעזעים. בקיצור, השכלה זה הפך היום מה שהרפורמים שאתם מכירים היום, קונסרבטימים, רפורמים, קונסרבטוריום, גיהנומום, כל הסבלה הזה, זה הכל מאותו משפחה של זבל שיצא משם, מהמיץ הזה. נורא והיום. והנה רבותיי, הרב הלל זקס נכנס לישיבה, לא פחות ולא יותר לישיבה שלו, הוא רואה על השולחן ספר חומש עם פירוש של המשכילים. איך זה הגיע לפה? צד שני, הוא יעשה רעש, זה היה תקופה מאוד רגישה, לא רצה לעשות רעש. מה הוא עשה? ואיפן כה וכה ביר כי יניש, לקח את הספר, שם אותו פה. אף אחד לא יודע, הלך הביתה, אמר בינתיים, אני אחביא אותו מאחורי הספרים בספרייה שאף אחד לא יודע איפה הוא. אחר כך אני אראה איך אני אאבד אותו מן העולם. אחביא את הספר בבית רבותיי מאחורי הספרים. שכח מזה לגמרי. שכח, הלך לישיבה, אתה יודע, לומד תורה, עסוק בתורה. טוב, והלך. אתם יודעים, הגמרא אומרת שאסור להחשיך על התחום בשבת. אמרה, במסכת עירובין דף מ' אומרת, אסור להחשיך על התחום בשבת. מה זה להחשיך על התחום? זה מרן בשולחן ערוך, ממצוא חפצך. זאת אומרת, בן אדם עכשיו תלמדו הלכה על הדרך. בן אדם עכשיו יש לו, בונים לו בית. קנה דירה בשלבי בנייה. הוא בשבת הולך להסתכל על הבנייה, לראות איך הבנייה מתקדמת. הולך, נכנס, מסתכל, זה אסור. מה אתה עושה? שבת. אדם הולך לשדה שלו לראות מה היא צריכה למחר. מחר אני אקנה 20-20, ואני אשים זבל אורגני, פה זבל כימי. הלו? אסור. אסור. אומרת הגמרא, אבל אם הוא סתם הולך, הולך, סתם, הוא לא, הוא רק באזור, והוא לא נכנס ממש, זה מותר. למה? אי צורבה מרבננו, תראו איזה הגדרה, תראו איך הגמרא מסתכלת. אי צורבה מרבננו, אם הוא תלמיד חכם, מה יגידו? יגידו, שמעת תהו דמשחלה. הוא היה עסוק בסוגיה, והוא פתאום הגיע לשם. כמו שבוע שבוע סיפר לי אושרי שיהיה בריא, סיפר לי שפעם הרב עזרא עתיה עליו השלום, הלך הביתה, ופתאום הוא מגיע לאיזה מקום, רואה שזה לא הבית שלו. אז טוב, הוא היה עסוק בסוגיה. אז הוא חזר לכיוון השני. עוד פעם הוא התעסק בסוגיה, פעם הוא רואה שהוא בכלל הלך רחוק, הוא לא הגיע הביתה. בסופו של דבר שנגמר הזמן של הפסקה, הוא חזר לישיבה.
מספרים על הרב שח שהוא פעם הלך ברחוב ונכנס בעמוד, הוא אמר סליחה והמשיך ללכת, כי הוא היה באמצע הסוגיה, הוא לא שם לב מזה. הוא אומר, מחילה, עמוד, הוא לא פה, הוא לא פה בכלל. אומרת הגמרא, אי צורבא מרבננו, שמעתי הוא דמה שחלה. והיא עם הארץ הוא, חמרה עיר חסלה, נאבד לו חמור. הבנתם? אנשים יגידו, כנראה נאבד לו חמור. מה יכול להיות לעם הארץ חוץ מחמור? ספר לי. הוא חמור והוא חמור, שני חמורים. מבין, איזה התבוננות, איזה הסתכלות. זאת אומרת, רבותיי, שאני צריך לדעת שכשאני מדבר על מציאות של אדם שבאמת באמת מבין את ערכו בעולם הזה ויודע מי הוא, הוא מבין מה גודל הזכייה שיכול לזכות בתורה, מהו גודל ההפסד. עכשיו אנחנו יכולים לדון. לפני שבדקת מה זה התורה שלנו, אדם עכשיו מתקרב למתן תורה, אני לא מצליח להבין. מתקרבים למתן תורה, אתם יודעים שבבתי ספר מתקרבים ליום השואה? מדברים על השואה ומסבירים לילדים, וחייבים לשמור על זה שאנשים ידעו שזה לא ישכח. כי לא תשכח מפי זרעו. בסדר, מסכים. נפקמינה יש בזה? יש נפקמינה שילד ידע ויזכור מה עשו לנו. אני שואל שאלה, מתקרב חג שבועות, יש בית ספר אחד שהילדים יודעים למים מתקרבים? מה זה חג שבועות? מה זה תורה? מה התורה נותנת? מה זה רבי שמעון בר יוחאי? אמרתי לכם, פעם הייתי ברמת גן, הזמין אותי לדבר במוצאי שבת ברחוב הגלגל, מי שמכיר, שם תחנת אמבולנס, מי שמכיר שם למעלה, מגן דוד אדום, שם יש איזה מקום כזה גדול, אמרו לי, הרב, יש פה במוצאי שבת, עשרות בחורים צעירים, גיל 16 ומעלה. אם הרב יכול לבוא לתת להם דבר כזה, אני אפסיד, אין מצב. מדבר איתכם לפני 15 שנה. הגעתי לשם. שבתי איתם, וזה היה בדיוק בתקופה כמו כך, שמו עכשיו. אני אומר להם, חברים, מה שלומכם, יופי, מדבר איתם קצת, ואמרתי להם, תגידו לי, מה מתקרב אלינו עוד מעט? אמרו לי, ל"ג בעומר, את יפה מאוד. מה זה ל"ג בעומר? ל"ג בעומר, ככה קוראים ליום הזה. אוקיי. מה זה העומר? מה, יש ילד שקוראים לו עומר? מה זה ל"ג? לא יודע. אף אחד לא ידע. מה זה ל"ג בעומר? מה היום הזה? אמרו לי, עושים מדורות. שאלתי למה? אף אחד לא ידע לענות לי. ילד אחד הרים את היד, אמר לי, אמרתי, או, שתבח שמו לעד, אחד פרסמו הכתוב, ברוך השם. אמרתי לו, כן, אומר לי, לשרוף את העצים המיותרים במדינת ישראל. אני קיבלתי חום. אתם צוחקים, אני הזדעזעתי. אמרתי להם, אוקיי, אני אגלה לכם סוד, ביום הזה נפטר צדיק גדול ומדליקים מדורה לעילוי נשמתו. כן? אמרתי להם, מי זה הצדיק שנפטר בל"ג בעומר? אף אחד לא ידע להגיד לי. טוב שלא אמרו לי ג'בוטינסקי. זה גם לס. אחד אמר לי, אמרתי למי? אומר לי רשי. בסדר. אמרתי להם, לא. אמרתי להם, רבי שמעון בר יוחאי. מי זה? אתם מבינים? ילד בבית ספר, מדינת ישראל, לדעת מי זה רבי שמעון בר יוחאי. שאלתי אותם, מי זה רמב״ם? אמרו לי, זה בית חולים. אמרתי להם, מה בית חולים? מי זה רמב״ם? מי זה רמב״ם? מה רמב״ם זה שם של בן אדם? שם של בית חולים. אמרתי לו, לא, רמב״ם זה ראשי תיבות רבי משה בר מימון. כן? ומה הוא עשה? מכר בטטות. מטורף, מטורף. אמרתי להם, אוקיי, מה זה חג שבועות המתקרב אלינו? חג המים! חג המים! אמרתי, מה זה חג המים? אמרתי, משפריצים אחד על השני. אמרתי להם, מה קיבלנו בחג שבועות? המדינה, המדינה. אמרתי לה, איזה מדינה משוגע זה היה ב... יום העצמאות, אתה לא יודע מתי. גם את זה אתה לא יודע. אני דתי יודע, אתה לא יודע. נכון, לא. מה קיבלנו? קיבלנו משהו? ואני לא יודע, אמרתי לו כן. מה קיבלנו? אני שואל אותו. הוא לא יודע להגיד לי. אמרתי לה, חברים, קיבלנו משהו? מה קיבלנו? לא יודעים. קיבלנו תורה. קיבלנו תורה? מה זאת אומרת קיבלנו תורה? תורה יש בבית הכנסת. ממי קיבלנו? הוא אומר לי. אמרתי לו, מהקדוש ברוך הוא. מה, איך הוא הביא את זה? שום מושג יהודי בסיסי זעזע. הם לומדים אסלאם, הם לומדים נצרות, יהדות, אפס. אפס, זעזע. אני בירכתי על ימיים. בסדר? יהדות אפס. אז כשאני מדבר, רבותיי, על
רבי מאיר בעל הנס, סדר גודל כמו שלו, שהוא לומד תורה מאלישע בן אבויה, חז"ל אומרים שכנסו אותו, כדי מכיוון שלמד תורה מפיו, אז כנסו אותו שלא לא יאמרו הלכה משמו. מה זה קשור? אומרת הגמרא, במדבר במציע, הגמרא מספרת, שם כתוב בפסוק שדוד המלך היה צמא למים. ואמר, ויאמר דוד, מי ישקני מים מבור הסירה? כך אמר דוד המלך. ויבקעו שלושת הגיבורים אשר לדוד, הלכו והביאו לו מים, ולא אבל דוד לשתותם, ויסך אותם נסך לאדוני. כך אומר הפסוק. שואלת הגמרא, מה זה, דוד המלך מתאווה למים? מה, הוא אישה בהיריון? מתאווה למים? מה יש לו? אלה, תגיד, אחד מתאווה לקולה, רוצה פנטה, מתאווה למים. מה, היה בצורת? למה אין מים? מלך, מה אתה מדבר? אומרת הגמרא, אין מים מן התורה. דוד המלך, מה שכתוב שם, התאווה דוד אבל למים, הוא התאווה לשמוע הלכה. היה לו שאלה, האם מותר לו לפרוץ, ללכת ולפרוץ ולחתוך את כל הגדרות ולעבור, או לא? שאל שאלה. אז היו צריכים ללכת לשאול שאלה, אבל בדרך היה שם אינטיפאדה. היה שם מלא גויים שיכולים לסכן אותם. והגיבורים של דוד סיכנו את חייהם והלכו ושאלו שאלה וחזרו ואמרו לו, יש תשובה. מלך פורץ גדר לעשות לו דרך. ולא עבד דוד לשתותם ויסך אותם נסך לשם, אמר, גמירה. ככה יש מקובל לנו הלכה. גמירה. כל מקום שכתוב גמירה, ככה מקובל לנו הלכה. מה? כל תורה שמסרו בן אדם הלך וסיכן את נפשו עליה, אין אומרים דבר הלכה משמו. ויסך אותם דוד נסך לשם, דאמרי לה בלא גברה. זאת אומרת, אומרים את זה בלי שם הבן אדם. אני לא מזכיר את השם שלו. אני אומר, סתם משנה. לא מזכיר שמו של רבי מאיר. רבי מאיר בעל הנס אומר את הגמרא, אומרים חז"ל, סיכן את חייו הרוחניים. איך אתה לומד תורה מפיו של אלישע בן אבויה? אלישע בן אבויה, הוא רוכב על סוס בשבת, חלל שבת, עושה עבירות. אולי יקלקל אותך בדעות שלו. סיכן רבי מאיר בעל הנס את חייו הרוחניים, כדי ללמוד תורה ממנו. לכן אמרו חכמים, רבי מאיר בעל הנס, כל התורה עליך. סתם משנה רבי מאיר, איך אתה הולך אחריו? לא כתבו את זה בשמו. אחד ישאל אותי, איזה עונש זה? אוהו, איזה עונש זה. בן אדם שבא לשמיים, כל אחד שמזכיר את השם שלו בזמן ההלכה, עכשיו אנשים לומדים שיעור של הרב עובדיה. לא מי חווה דעת, לא מי חזון עובדיה, לומד, אני יודע מה, הליכות העולם. מה שהוא לומד, שפתותיו דובבות בקבר. הולך ועולה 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 ועולה. דובב שפתי ישנים. לא מזכירים את שמו, זה הפסד שלו. זה העונש שכנסו את רבי מאיר. עד שהגמרא מספרת, לא זוכר מי זה היה, רב אשה, או רבה, לא זוכר, עד שאמר, רבי מאיר, רימון מצאה, לימד עליו זכות. אומרת הגמרא שאסור ללמוד תורה מאדם שאינו הגון. שאלו אותו מה עם רבי מאיר, אמר, שאני רבי מאיר דרב גוברה, שידע לברור פסולת, אוכל מתוך פסולת. רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק. את התוך הוא אכל, את הטוב הוא אכל של אלישע בן אבויה, אבל את מה שלא טוב הוא ידע לזרוק, זה רק רבי מאיר יודע לעשות. ואז אומרת הגמרא, מבהיל, באותו רגע שהוא לימד עליו זכות, נאמרה הלכה בשמיים משמו של רבי מאיר בעל הנס. מה כתוב שמה? רבי מאיר אומר, בזמן שדמן של רשעים נשפך, שכינה מלשון אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. מבין! אותו שנייה של לימוד זכות, בבם! רבי מאיר זה משהו אחר. רבותיי, אתם יודעים מה זה כוח של בן אדם? רבי מאיר בעל הנס יכול לשמוע תורה מאחד כופר, הוא יכול לווסת את הדברים, מה שלא טוב החוצה. זה לא כל בן אדם יכול לעשות. הגמרא אומרת, שאני רבי מאיר. חכמים לא האמינו שיש דבר כזה, כנסו אותו. ואמר, שאני רבי מאיר, רב גוברא. אז אדם יכול לבוא לספר לי שאני יכול לשמוע תורה מאיזה ליצן או קשקוש ולהגיד, אני יודע לברור? אתה לא יודע לברור את העצמות מהעופי, המבול. מה אתה יודע לברור? אתה מבלבל לי את המוח? תנאים לא האמינו על זה. רבי מאיר שאני, היחידי שידע לעשות את זה. אלישע בן אבויה היה גדול, היה הולך אחריו רבי מאיר בשבת, הוא יושב על הסוס, הוא לומד ממנו תורה. הגיעו לנקודה, מוצא רבי אלישע בן אבויה את הסוס ואומר לרבי מאיר, מפרסות סוסי, תראו מה זה, אני יודע שפה נגמר תחום שבת, אסור לך ללכת עוד צעד אחד. תעזור! אתם מבינים מזה? אי אפשר לתאר מזה אלישע בן אבויה. היה ענק. על כל פנים, נחזור לרבי מאיר בעל הנס. אותו רבי מאיר בעל הנס רבי, הגמרא במסכת עירובין אומרת שרבי אמר, היידי עדיפנה מחבריי. רבי, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, הוא היה תלמידו של רבי מאיר בעל הנס. הוא אומר, היידי עדיפנה מחבריי, זה שאני יותר חכם מחברים שלי, שאני עליתי,
זה בגלל שראיתי את רבי מאיר בעל הנס מאחוריו. בשיעור היום של מאחור, ראה את העורף שלו. תאר לך מה היה קורה אם הייתי יושב מולו בבחינת והיו עיניך רואות את מוריך, איפה אני הייתי היום. לראות את הפנים של רבי מאיר? רבי מאיר בעל הנס. סתם כך, שאלה. הרבה לא יודעים. שכאלה גם, יש להם טעות. שמים צדקה, אם יש מת רבי מאיר, אלעד מאיר ענני. שכאלה אומרים, אלעד רבי מאיר ענני. או בסליחות. עננו אלעד רבי מאיר, עננו מהבול. מה אתה אומר? אין דבר כזה אלעד רבי מאיר, למה היה לו אלוה אחר משלך? מה אתה השתגעת? מה רבי מאיר יש לו אלעד שלו, ולרבי שמעון, מה אתה השתגעת? הסיפור של רבי מאיר בעל הנס, ודרך זה תביאו על מה אני מדבר. סיפור שלו, מה היה? מאיפה זה הגיע הסיפור של אלעד מאיר? גמרא מסכת עבודה זרה. הגמרא מספרת שם מסכת עבודה זרה. רבי מאיר בעל הנס היה נשוי לביתו של רבי חנינא בן תרדיון. רבי חנינא בן תרדיון, חותנו של רבי מאיר. רבי חנינא בן תרדיון זה אחד מעשרה הרוגי מלכות. אי אפשר לתאר מזה אנשים האלה, אי אפשר לתאר. רבי חנינא בן תרדיון נהרג, מי שלא יודע, גמרא בעבודה זרה מספרת, נהרג, איך הוא נהרג? קרחו אותו בספר תורה, הוציאו את הספר תורה, לקחו את כל היריעה וסיבבו אותו עם הספר תורה. ושמו לו ספוגים מלאים מים על ליבו, שנפשו לא תצא מהר. והדליקו אש, שרפו אותו עם ספר תורה שעליו. אומרת הגמרא, שאלו אותו תלמידיו, תראו מה זה, הם מדברים איתו שהוא נשרף. רבנו, מה אתה רואה? אמר להם, אני רואה. הוא עונה להם, בן אדם נשרף, הוא עונה להם. אני רואה אותיות פורחות וגבילים נשרפים. אתם חושבים שהספר תורה נשרף? לא. כל האותיות נראות אותם עולות לשמיים, ורק מה שנשרף זה הגביל. אמרו לו, רבנו, פתח את פיך ותיכנס בך האש. שתמות יותר מהר. אמר להם, אסור לאדם לחבל בעצמו. תראו איזה כוחות. הוא בתוך מוות, הוא עכשיו לומד הלכות. מה, ללמוד? אסור, אסור לאדם לחבל בעצמו. זה שהם הורגים אותו, הורגים אותו. לחבל בעצמו? אסור. טוב? היה שמה גוי, קוראים לו קלצטונירי. קלצטונירי זה זה שמבהיר את האש באלה שנידונים למוות. הקלצטונירי הזה, הגוי, קיבל חלחלה. הוא שומע בן אדם, דבר איתם, הוא רואה אותיות פרוחות, אסור לפתוח את הפה. בואי נהל, יש להם מלכות אפילו בתוך האש, היהודים האלה לא נורמליים. אני רוצה גם. אמר לו, תגיד לי. שמתי לך ספוגים של מים שלא תמות מהר. אם אני נוטל ספוגים של מים מהלבך, מה הייתי? אמר לו, אני מזמן אותך לחיי העולם הבא. לקח את הספוגים, הוציא לו, וקפץ לתוך האש. יצא בת קול ואמרה, רבי חנינא בן תרדיון וקלצטונירי שלו מוכנים ומזומנים לחיי העולם הבא. תראו גוי בשנייה, עזב את המלך, עזב הכל, יש העולם הבא. שידור ישיר. אתם מבינים על מה אנחנו, איזה תורה יש לנו, על איזה עולם אנחנו מדברים? עכשיו אתה יכול לשאול מהצד, תהיה את ברחן, סדר, סיפורים של... מי שכופר רבותיי בדברים הללו, בסדר. מה אני אגיד לכם? הוא מסכן שאין לו הבנה להבין מה זה רוחניות. מי שילמד תורה באמת ויחיה קצת חיים רוחניים, הוא ינשום את זה. הוא יבלע את זה. הוא ישן עם זה והוא יקום עם זה. הוא ירגיש את המודה אני. הוא ירגיש את הקדוש קדוש שהוא אומר ביוצר, את הקדוש קדוש שהוא אומר בחזרת השץ בתוך הקדושה, הוא ירגיש את הקדוש קדוש שהוא אומר בקדושה דה סדרה, מה שנקרא הובה לציון. אתה תרגיש את זה. רבותיי, אדם יכול לחיות כמו בהמה. בהמה. אתה יכול לחיות כמו כלומניק, כמו אפס. אתה יכול לחיות כמו מלך. מי שיבחר איך לחיות, זה רק אתה. בחירה יש. השאלה מה אתה תחליט לעשות. תראו את התנאים, תראו את האמוראים, תראו את הסדוראים, תראו את הגאונים, תראו את תקופת הראשונים, רמב״ם, רמב״ן, ריטב"א, ריף, ראש, וואו, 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 רבי אליעזר ממץ, כל גדולי עולם, רבותיי, להתעלף. תראו תקופת אחרי, תראו תקופה של רבנו הארי, תראו תקופה של הבעל שם טוב. זה להתעלף. תראו את התקופה שלנו. יתומים היינו ועיניו. על מי אנחנו נשענים? ספרו לי. על מי אנחנו נשענים? יהיה רפורמה או לא יהיה רפורמה? חשבו שהממשלה הייתי אלך, יבוא גאולה לישראל. החלב עלה? עלה. דלק עלה? עלה. המחירים ירדו? לא ירדו. יש שינויים? אין שינויים. מה הולך? אותו קדחת. שום אחד לא יגאל אותנו.
אנחנו בממשלה הקודמת צעקנו וצרחנו מדם ליבנו על חילול הקודש. ותדעו לכם דבר אחד רבותיי, מתאמצים לעשות דברים, אבל תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא החליט, בתקופה הזאת יהיה ככה, שיבואו 100 ראשי ממשלה, 200, מיליון, לא ישתנה. כתוב שבזמן המשיח פרוטה תכלה מן הכיס. אין בן דוד בת שתכלה פרוטה מן הכיס. דור שבן דוד בא בו חוצפה ישגה, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. היוקר יאמיר. תדעו מה זה יוקר יאמיר? זה לא שיהיה יוקר. גם יוקר ביוקר בעצמו עוד יאמיר, עוד יעלה. אני אין לזה הפסקה. זאת אומרת, רבותיי, שכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שלא איש כזה או אחר יכול לשנות המציאות. זה רק בידיו של הבורא יתברך. מגיעה תקופה של זהו. אין לנו על מי שאין לו מישהו בשמיים, וכל אחד מרגיש שזה בבטן שלו. הריבית במשק, הריבית של הדירות עולה. טורף, טורף, מסכנים, אנשים שלקחו התחייבויות, מסכנים, לא יודעים מאיפה להוציא את זה. פחד אימים, תקופה לא פשוטה. אבל עוד הפעם אני אומר, רבותיי, אדם שיפתח את העיניים שלו ויראה, בוא נה, אחרי מי אתה הולך. אל תבטחו ונדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. מה זה אין לו תשועה? אין לו תשועה להושיע אותך. אין לו תשועה, אין לו בעצמו אפילו תשועה לעצמו. החולה בא למת, אתה הולך אומר לו תעזור לי, אומר מי יעזור לו בעצמו. אני סיפרתי לכם, פעם הייתי, מדבר אתכם לפני 28 שנה, 29 שנה רציתי לקנות דירה, אז הייתי צריך כספים להלוות מאנשים, אמרתי, כתבתי לי רשימה, זה יביא לי בטוח $5,000 הלוואה, אין בספק, זה 3,000, עשיתי לי רשימה, וואלה, השתבח שמוע לי עד, אני מתיישר. כל מי שכתבתי, לא נתן לי. כל אחד עם תירוץ אחר. כל אלה שלא האמנתי בכלל שאני ללכת אליהם, לא היה לי אהבה אמינה, אמרתי, אני לא אתן לו כלום, ביקשתי 1,000, נתן לי 2,000. הכל הפוך. שם הראה לי, למה אתה מחליט מי ייתן? אני מחליט. אמר לי, אחי, לא הרב דני, יש לי עוד דרך קוראים לו רמי, אמר לי, תראה, כתוב הפסוק, אל תבטחו בנדיבים, בנדיבים אל תבטח, בבן אדם שאין לו, תשועה. אתה יודע איפה הישועה נמצאת? במי שאין לו דווקא. דווקא מי שאין לו יעזור. אמרתי לו, שמע, זה חזק. אבל אני אומר כך, כשאנחנו מדברים ברבי שמעון בר יוחאי, ברבי מאיר בעל הנס, מה היה הסיפור באמת עם רבי מאיר בעל הנס? הוא היה חתנו של רבי חנינא בן תרדיון. אחותה של אשתו, ברוריה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס קראו לה ברוריה, הייתה לה אחות שהיא תפסו אותה ברומי ושמו אותה בקובה של פרוצות. אמרה לו אשתו, תשמע, אחותי נמצאת במקום כזה, לך תציל אותה. לך תציל אותה. מה יהיה? תשאר שמה? אמר, אני אלך. אם היא לא נטמעה, יעשה לי נס. זאת אומרת, אם היא לא הייתה עשתה עבירה עם גויים, יעשה לי נס. ואם לא, חבל על הזמן. הלך רבי מאיר לראות מה קורה. הגיע לשם, התחפש לגוי. בא אליה, אמר לה, אני רוצה להיות איתך. אמרה לו, היא לקחה יין ושפחה על עצמה, אמרה לו, דשתנה, אני לא במצב. אמר, היא שמרה על עצמה, יהיה פה נס. הלך לשומר של הבית סוהר, אמר לו, חבוב, כמה כסף אתה רוצה, אני אתן לך, תן לי שחרר את הלידה הזאת. תגיד, אתה משוגע, מה אני אעשה עם כסף? מה שווה, מת עם כסף, מחר יתלו אותו. אמר לו, אל תדאג, אני אשלם לך חבילה, חבילה. ואני מבטיח לך שלא יוכלו לתלות אותך. מה זה לא יוכלו לתלות? אמר לו, יא חביבי, אתה איך שיתלו אותך, תגיד, אלעד אמיר ענני, החבל ייפתח. כל פעם שאתה אומר את המילה הזאת, אתה משתחרר. אמר, מי אמר שזה נכון? אמר לו, בוא. אתה רואה מה יש שם? מה יש שם? הוא אומר, עזוב, אתה צריך להתקרב לשם. אמר לו, מה יש שם? אומר לו, אמסטפים. אמר לו, איך הם נושכים? אמר לו, לא נושכים, הם אוכלים. אמר לו, יופי. בוא נשחרר אותם עליך, את פחד. לא תדאג, אתה תגיד מהיר, אני תראה איך הם בוחים, הם ישר נעצרים, יחזרו למקום שלהם. עשה בדיקה, וואלה זה עובד, וואלה. תביא את הכסף, שחרר אותה, ולקח אותה רבי מאיר והלך. בבוקר, איפה היא? בדיקות, הוא שחרר אותה. טוב, בוא להתעלות. נפת לי, תדלי עד מחר. שמו חבל, הורידו אותו, לאט מהיר, אני? מה זה? קשירו אותו עוד פעם. מהיר, אני? עוד פעם? מה זה? יש לי ביטוח מאיזה דוס אחד, נתן לי, אתה לא יכול לעשות לי כלום. מי זה? סיפר להם שזה רבי מאיר, שמו את הקלסטרון שלו, שיחפשו אותו, מי ימצא אותו, יביאו אותו למחוז. אף אחד לא תפס אותו. מה זה באמת אלעד מאיר? זה לא האלוקים של רבי מאיר, חלילה. האלוקים שמאיר
האלוקים שמאיר לארץ ולדרים יענני. אתם יודעים, היה סיפור במדרש מספר שהיה פעם איזה, בית מלון, בית מלון של שודדים. מה הם היו עושים? נותנים לאדם לישון לילה. תבוא, תאכל, תישן, מחיר, אין דברים כאלה, בזול. אבל זה היה, מה הם עשו את הבית מלון שלהם, באמצע, על אם הדרך, ככה באמצע שנכנס לתוך היער. מה הם היו עושים? באמצע הלילה אומרים לבן אדם, פה עוזבים את המלון באחד בלילה. אחד בלילה, אני אלך, מה אכפת לנו? נלך מפה. היה יוצא היער, שם היו באים שודדים אותו והורגים אותו. רבי מאיר בעל הנס נכנס לבית מלון הזה וקלט מה קורה שם. אמר, מה אני עושה? אוקיי. אדוני, יאללה. יאללה, חפף. אמר להם, שנייה, אני עוד מעט יוצא, אח שלי צריך להגיע. אח שלך? אה. כבר התחילו לפחד, מישהו עוד מגיע. טוב, נהרוג את שתיהם. אחרי שעה, ומה עם אחיך? רגע, הוא בדרך. אחי, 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 אמרו לו, איך קוראים לאחיך? אמר להם, אחי, קוראים לו קיטוב. קיטוב. טוב. מגיע הבוקר, רבי מאיר יוצא, מקושר את החמור. איפה אחיך? אמר להם, מגיע. איפה הוא? אתם רואים את האור? וירא אלוהים את האור כי טוב, זה אח שלי. עכשיו אני יוצא. שאלו, שאלתי פעם שאלה, ובסייעתא דשמיא עניתי תשובה נפלאה. איך רבי מאיר משקר? אתה אומר להם, אח שלי, קיטו, אין לך אח ואין לך קיטו. איך אתה אומר דבר כזה? אמרתי, זה בכלל לא שקר. איך קוראים לו? מאיר. מה זה מאיר? מאיר זה קיטו. זה אח שלי, זה אח שלי, זה שם שלי, שתי שם שני. המאיר הוא בא, קראו קיטו, כך אומר רשי. זה אני. חזק וברוך. זאת אומרת, מתי אנחנו צריכים לדעת? כשאנחנו מדברים מגדולי עולם, לא מתפעלים מהניסים שלהם. קוראים לו בעל הנס. רבותיי, רבי מאיר הוא היחידי שנקבר בעמידה. כל אחד קבור בישיבה, הוא נקבר בעמידה, לבוש בבגדה, ואמר, כשיבוא משיח, יהיה תחיית המתים, אני לא רוצה שיהיה התמהמהות של הזמן של להתכופף ולקום, אני רוצה מיד לרוץ. תבינו על, על, על גודל הכמיהה ועל גודל האמונה. רבי מאיר נקבר בעמידה. היחידי. פילי פלאות. שאנחנו מדברים מרבי שמעון בר יוחאי, עוד תלמיד של רבי עקיבא, תלמידו של רבי עקיבא, רבותיי, תלמידי רבי עקיבא, אלה העמידו את העולם בתורתם. אחרי שמתו 24,000 תלמידים, רבי עקיבא בא אצל רבותינו שבדרום, הוא שנעה להם, מי זה? רבי מאיר, רבי שמעון, רבי יהודה, כל החמישה האלה, לימד אותם תורה, ומהם ניתה תורה לכל ישראל. שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, רבותיי, המסירות נפש שלו. אתם יודעים, אצלנו כל דבר, אנחנו בני אדם, אז אנחנו גם רגישים, ואנחנו גם רחמים על עצמנו, והרחמים העצמיים שלנו הורגים אותנו. כל דבר קטן, זה אצלנו סיבה לנטוש. אצלנו סיבה להתייאש. אצלנו סיבה לעצור. מסירות נפש, פירושו של דבר שאני מוסר את כל הרצון שלי עד הסוף. זה היה רבי שמעון בר יוחאי. אלו היה תנאים. אצל רבי שמעון בר יוחאי זה בולט במיוחד בקטע של המערה. שרבי שמעון בר יוחאי, רבותיי, נכנס למערה. היה במערה, רבותיי, במשך 12 שנה. אבל הוא לא נכנס למערה בידיעה שיש לו מה לאכול. אתה נכנס למערה, סוגר את הדלת עם איזה סלע, וזהו, אתה פה. קברת את עצמך בתוך מערה. אוקיי, מה אתה הולך לאכול? נראה לי, אני אזמין פיצה. תזמין פיצה. אתה בתוך מערה על פני מירון, אין פה נפש חיה באזור. איפה תלך? לא מערה, לא אוכל, לא שתייה, לא בגדים, שום אביזרים של חיים מינימליים, כלום. הם באו עם בגדיהם וזהו. נכנסו, ישבו, למדו. מה יהיה? אין תה, קפה, אין תה, אין קפה, אין מים גם. אין איזה פיטה, לא פיטה ולא לפה, כלום. מה אוכלים? שמי עזור. אנחנו לומדים תורה, מקיימים את העולם, כל העולם אנחנו מקיימים, את כל החיטה שבעולם, את כל העגבניות והפלפלים, הכל, כל החיות בעולם היא מאיתנו. אם אנחנו מקיימים את העולם, בשבילנו אין אוכל, מה אתה דואג? עם ישראל במדבר, היה להם אוכל, יצאו למדבר בלי מחשבה. השם, אנחנו איתו, גם אנחנו עם השם מדבר, הביא להם מן, גם לנו ידאג. ושם נברא מעיין לו, וחרוב למאכלו. שמעון בר יוחאי יושב לומד, נברא עץ חרובים, והגמרא במסכת תענית אומרת שחרוב מוציא
פירות אחרי 70 שנה. איך קיבל חרובים, באותו יום גדל, אותו יש חרובים לאכול, צריך נכון היום. באותו יום נברא עץ, באותו יום יצאו חרובים, אותו יום אכלו. מעיין לא? מעיין, מה עם חיים? היו טובלים שם ושוטים שם, יש להם מקווה, מה אתה רוצה עוד? יושבים, לומדים תורה, פושטים את בגדיהם, חופרים בחול, נכנסים עד סברם בחול, מתכסים בחול ולומדים תורה. הרגשתם פעם בחום מה זה שיש ככה להיות בתוך חול? אין מזגן, אין כלום. אתה בתוך המערה, קבור בחול, זה לא דקה, שתיים. זה ימים על גבי ימים. הזוהר הקדוש מעיד רבי שמעון שלפעמים היה שלושה ימים ושלושה לילות ששכחו לישון ושכחו לאכול. מרוב לימוד תורה וסודות התורה, עד שאמר רבי שמעון ברוך הוא, אני יותר גדול ממשה רבנו. למה? משה רבנו היה בשמיים. 40 שם עם השם, 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, ואני כאן על הארץ, 3 ימים, 3 לילות לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, בלי להרגיש כלום. בלי לחוש כלום. אנה עדיפנה מרבי משה רבנו. למה? משה רבנו כתוב אצלו, כי קרא נור פניו, ולא ידע משה כי קרא נור פניו. אמר משה, לא ידע כי קרא נור פניו. ואנה ידענה דקרא נור פניו. אני יודע. ראה פניו מהירים בשבטו עם חברים את גילה סוד נסתרים אדוננו בר יוחאי. הוא ראה את פניו מהירים. הוא ראה על עצמו. אי אפשר לתאר רבותיי מה זה האדם הזה שמשבילו כל העולם היה נחשב כקליפת השום. פחד היה לעמוד לידו. פחד. אדם שלא היה מטהור או לא היה קדוש או לא היה בטעות. רבי שמעון אוכל אצלו, מסתכל עליו בסוף גל של עצמות. הוא לא יודע, הוא לא מבין איך אפשר. הרוחניות שלהם לא יכלה לסבול את העולם הזה. כשהם יצאו מהמערה, בפעם הראשונה, מסתכלים, רואים אנשים עובדים. עובדים? מה העבודה הזאת לכם? לא נורמלי. חורשים, זורעים, קוצרים. זה דברו אנשים נורמליים, זורעים. היו חורשים, רואים אנשים מיום איפונים? היית אומר פסו, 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 פסו. איפה? דבר איתכם על זורע, קורא דברים? עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, כל מקום שנתנו ביניהם עניין נשרף. יצאה בת קול ואמרה להם, להחריב עולמי יצאתם? מה אתם עושים? כנסו חזרה, שובו למערתכם. כנסו למערה, עוד שנה. אמרו משפט רשעים בגיהנם, 12 חודש. שרו עוד שנה, ואז יצאו מהמערה. בפעם השנייה שיצאו, רבי אלעזר עדיין היה דלוק. עוד פעם רואה אנשים שורף אותם. שמעון ברוך הוא מרפא חזרה. הוא שורף, הוא מרפא, זה שורף וזה מחבש. אז רגע, אני רבי אלעזר, הכל בסדר. מתי נרגעו? אומרת הגמרא, שהלכו בדרך, ראו יהודי לוקח שני בדי עדס. אמרנו, זה למה לך? אמר אליהם לשבת, שנברך על הבסמים, מהברכות. אמרו לו, או, למה שניים, לא מספיק אחד? אמר להם, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. ראו חיבוב מצווה, נרגעו. שמעו מה מרגיע אותם. תשמע, הוא עוסק בחולין, אבל תראה מה זה. המחשבה שלו על שבת, תראה, הוא לא עושה בשביל לצאת לחובה. הוא לוקח שניים, אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. וואו. אי אפשר לתאר, רבותיי. יש גמרא במסכת מעילה. שם הגמרא מביאה שפעם אחת גזרה מלכות הרשעה גזרה על ישראל. מה גזרו? מי זה תמיד מלכות הרשעה? רומאים, רשעים האלה. כל הזמן עשו צרות. מה הם גזרו? שישראל אסור להם למול את בניהם, אסור להם לשמור טהרת משפחה, ואסור להם לשמור את השבת. אמרו, את מי נשלח? את מי נשלח שילך וידבר איתם, וינסה ככה להיכנס לתוך המלכות שלהם, ולהוכיח להם שזה לא בסדר. שאמרו, נשלח את רבי ראובן בן אסטרובלי. התירו לו להסתפר קומי, לעשות קרחת בצדדים, קוקו מאחורה, לראות כמו גוי. כדי שיתערבב איתם. הלך רבי ראובן בן אסטרובלי והתערבב איתם. בא עם קוקו, והתחיל להיכנס לתוך המערכות, והחוכמה של מי שלומד תורה, 5 דקות הוא שם את כולם מאחורה אבק, בלי וינקר. והגיע עד למעלה במלכות. בא למלך, אמר לו, אני לא מבין מה זה הגזרות האלה שאתה גזר על עם ישראל. מה, אתה אוהב את הדתיים האלה? את היהודים האלה? אמר לו, חס ושלום. אמר לו, אני לא מבין אותך. אז אם ככה, למה אתה נותן להם לעשות ברית מילה? למה שאני אתן להם? אמר לו, תגיד לי, מי שיש לו אויב, רוצה שיהיה חזק או חלש? אמר לו, חלש. אמר לו, תראה, אם בלי ברית מילה זה פרופיל 100, זה 97 שעושים לו ברית.
זה יורד לו בפרופיל. מה יש לך אתה? זה מחליש אותה. תעשו ברית. חכמים, קבל. חוק ראשון בוטל. יאללה. אחרי כמה זמן, בא אצלו. תגיד לי, אתה אוהב את היהודים האלה? עוד פעם אתה אומר שאני אוהב אותם. מה אתה אומר לי כל פעם? לא יודע איזה חוקים אתה קבעת להם גזירות. אמרת להם שלא ישמרו טהרת משפחה. הם, אתה רוצה שיתרבו? יתרבו יהיו מיליונים. ככה לפחות יש להם מפסק. לא יתרבו יותר מדי. אתה חכם אתה. תבטלו את זה. קבלו, חוק שני בוטל. נשאר השלישי, שבת. אמר לי, אני לא יודע אתה, אדוני המלך, אני לא מבין אותך, כל החוקים שקבעת, מתחילת ועד סופם, זה לטובה, בשבילהם, אתה אוהב אותם, עוד פעם אתה אוהב אותם, נשחט אותך. לא, לא, לא. אדוני המלך, מה הבא? אתה אמרת שלא ישמרו שבת. תגיד לי, מי שיש לו אויב, הוא רוצה שיהיה עשיר או אני? הוא אומר לו, אני. הם עד עכשיו עבדו 6 ימים בשבוע, עכשיו עובדים 7 ימים, יהיו מיליונרים. תעבדו, אל תעבדו בשבת. קבל, חוק אחרון בוטל. טוב, רבי ראובן חוזר, אחרי זה הם קלטו שהוא נעלם, הבינו שזה יהודי, הסירו את כל החוקים חזרה. אתם שומעים מה זה? קודם כל, מזה תלמדו משהו. דתי אמר משהו, אפילו שזה נכון, הוא צודק, אבל זה דתי, תבטל. אבל הוא אמר משהו נכון, לא, זה דתי. הוא אמר משהו, זה לא נכון מה שהוא אמר. נכון, נכון, לא, זה דתי. תחזירו את הכל. מה עכשיו נעשה? נשלח מישהו שילך לקיסר ויזעזע אותו. מי מלומד בניסים? רבי שמעון בר יוחאי. זה רבי שמעון, זה המלומד בניסים. למה רבי שמעון בר יוחאי זה משהו פלא? הגמרא אומרת, הלך ברחוב, תיאר את עיר טבריה, עשה אותה נקייה, הודו לו משמיה, אדונו ברוך. מה זה תיאר את עיר טבריה? העיר טבריה, היו עוברים שם כהנים. יש מקומות מלא קברים, כהן אסור כמו שלמדנו היום. נפש לא יתמה בעמיו. יש קברים, איך ילכו שם הכהנים? מה עשה רבי שמעון ברוך הוא? להרביא תורמוסים, זרק באדמה. איפה שהיה שמת, מיד היה עולה למעלה. מי יכול לעשות דבר כזה? רבי שמעון. כל המתים צפו, לקחו קברו את המקום אחר, עיר טבריה, אין מתים, כהנים הולכים חופשי. יום אחד, אמר, מה זה רבי שמעון עשה ככה? זה היה גם, היה רפורמי כזה. אמר, הרב הזה עשה ככה, אני אראה לו שמה שהוא עשה לא נכון. הלך, הביא מת מהקבר, יהודי, הוציא אותו מהקבר המשוגע הזה, קבר אותו באמצע העיר טבריה. אמר לו, אתה תיארת את כל טבריה? בא אני אראה לך שיש מת. אמר לו, איפה? אמר לו, פה. שמעו 2 מילים של רבי שמעון. אמר רבי שמעון ברוך הוא, גוזרני, אני גוזר. עליונים למטה, תחתונים למעלה. זה אותו בן אדם שדיבר איתו, נכנס לתוך האדמה, והמת קם, הלך הביתה. שמעתם? רבי שמעון ברוך הוא, משחקים. טוב. אמרת שיש פה מת, לפחות שזה יהיה אמת. כנס. כנס אותו פנימה. רבי שמעון ברוך הוא מלומד בניסים. אין. סיפרתי לכם פעם שרבי שמעון ברוך הוא, פעם רבי אלעזר בן הוא הולך בדרך וביקש, אתם יודעים, אז לא היו מוניות, היה אחד לוקח אותך עם חמור. אז לקח אותו מישהו עם חמור, זה העבודה שלו. רבי אלעזר מתחיל לדבר איתו בדרך, קצת דברי תורה, הוא מתחיל לדבר איתו סודות העליונים, בואו תגיד לי, מי אתה? מה אתה? אתה סוחב חמורים, אתה רציני? תלמיד חכם כמוך? אמר לו, מה אני אעשה? אני הייתי מלמד דרדקים, מלמד תינוקות, מלמד בתלמוד תורה. סילקו אותי מהעבודה, אני צריך להביא פרנסה הביתה, אני עובד עם החמור. אמר לו, בוא לאבא שלי, אתן לך ברכה, מחר תהיה מיליונר, בוא. שמעון ברוך הוא, אתן לך ברכה אחת, מחר. פתאום אתה רואה בן אדם הולך ברחוב, עושה שנורר, מביאים לו שקל ומבסוט, מחר אתה רואה אותו יורד פה עם זה, עם מסוק. מה? הייתי אצל רבי שמעון. מה אתה אומר? הביא אותו אצל רבי שמעון, בדיוק רבי שמעון היה ניגש לסעודה, אמר, מה? בואו תאכלו, אמר לו, אבא, זה תלמיד חכם עצום, מפחיד, והוא מושך חמורים, אין לו כסף. אמר, חכה שנייה, תלו ידיים. ראה אותו נוטל ידיים, ראה נוטל בשפע. אמר רב חסדה, אנא משאי מלוא חופני מיה, ויהבון לי מנשמיה מלוא חופני טיבותה. תדעו לכם, יש סגולה לעשירות, ליטול ידיים לסעודה עם הרבה מים, הרבה מים. למה? אמר רב חסדה, אני נוטל ידיים עם מלא מים, ומה שהוא היה מביא לי מלא פרחה. רבי שמעון ברוך הוא אמר, זה הזמן. שימו לב, על נטילת ידיים. מי שאוכל בלי נטילת ידיים, ראשי תיבות עני. על נטילת ידיים. חז"ל אומרים, כל מי שאינו נוטל ידיו, נעשה עני, וחייב נידוי, ונעיקר מן העולם. אתם שומעים איזה מילים? זה פחד. שחושבים, אני אוכל. תול ידיים. אני לא דתי. שמיים לא מכירים את המושג הזה. לא דתי זה לא פתור. לא דתי זה אחד שעושה בלי היתר, אסור לך.
מה שלי מותר, לך מותר, מה שלי אסור, לך אסור. התורה לא נתנה לרבנים, התורה לא נתנה לבני ברק. תורה של לבני ברק. מה זה חלוקה? מה זה השטויות הללו? אז ממילא, משהו מוכר ראש ונוטל ידיים, אמר שלוש מילים, מלא, שימו לב, מים ראשי תיבות, מלא ידינו מברכותיך. עוד פעם, מים, מאושר, מתנות ידיך, גם זה מים, רק לא לפי הסדר. אמר רבי שמעון בר יוחאי, מלא ידיו מברכותיך. זהו, זה אכל, בערך ברכת המזון הלך. הלך הביתה, חרש את השדה שלו, היה צריך לחרוש. נתקע באיזה משהו, פתח, תיבה מלא זהובים מזמן קורח. נהיה מיליארדר. רבי שמעון בר יוחאי, שגרת, אחד היה הגיע לכותל, תמיד שם אנשים אומרים, אתה רוצה ברכה? בוא נברך אותך. כן, תברך אותי. אתה יודע כמה זה עולה? אחד אמר לי מישהו, אתה רוצה ברכה? אמר לו, כן, כמה זה עולה? אמר לו, תלוי. בלי עצימת עיניים ובלי להזיז את הראש, זה 20. אם אני מזיז את הראש בלי להזיז, סגור את העיניים, זה 50. אם אני סגור את העיניים, זה 100. אמר לו, תעשה ב-100. עשה לו ב-100, כשפתח את העיניים, הוא אין לו ארנק. אתה רוצה לחקוץ אותי, אני אקח לך את הארנק, גם את הראש, אני אקח לך. יש כאלה משוגעים, כסף. לא, זה לא עובד ככה. ברכה אמיתית, זה שתי מילים, אמר, זה רבי חיים קניאבסקי, בועה. בועה, כל הבועות שהיו לך במוח נאמרו. נגמר, לא צריך, אולי לא זמן לדבר, בועה. יאללה. לכן רבותיי, תראו מה זה רבי שמעון בר יוחאי. הוא אמר, טוב, אני הולך. אני אלך, ניסה לקיסר לדבר איתו. מי יבוא איתי? איך שהוא אמר מי יבוא איתי? הוא היה מסכים לכיוון השני. למה פחדים? הלכו עם רבי שמעון. לא משנה מי אתה. שנייה, מקפיד עליך, אתה מת. נתנו עיניהם בבנו. מי זה הבן של מי זה היה שם? הבן של רבי יוסי כמדומני, הבן של רבי יוסי. אמר, הוא יבוא איתך. אמר להם, תגיד, אתם מוסרים את הבן שלי למות על חשבוני? מה? רבי שמעון בדרך יקפיד עליו, זה ימות. אמר רבי שמעון, אני מבטיח לך, אני לא אעשה לו כלום. ואפילו שאמר את זה, בדרך שלחתו לעולם הבא, חכו. עלו לספינה. זה עומד ברטט וזי על יד רבי שמעון. באמצע הדרך שאלו את רבי שמעון שאלה בהלכה. אתם יודעים שמי שעונה תשובה במקום הרב, יש דבר שנקרא מורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. רבי שמעון בר יוחאי אמר הלכה, שאלו אותו שהלכה, הוא לא ענה. רק, אתם יודעים, הוא יראה ככה בפנים שלו שהוא רוצה לענות. צעבו פניו, יענה, הוא בבסוט. מי שמעון בר יוחאי אומר לו, מה, כמעט שפתיך ניכר שתלמיד חכם אתה. נתן בו עיניו, והבן אדם נהיה צהוב, נחנק, הולך למות. פתאום הוא נזכר, רגע, הבטחתי לאבא שלו שאני אחזיר אותו. טוב, קום, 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 זה קם. בואי נעמי עכשיו, אני מסתכל רק לים. לא מסתכל לכיוון, לעזוב אותי, פחד, עזוב, לא מתעסק. בדרך, נזדמן לו בן תמליון, שם של שד, בא אצלו, ורמי אתה, אמר לו, שלחו אותי מהשמיים אליך, לעזור לך, שיבוא לקיסר, לבטל את הגזרה. התחיל רבי שמעון בר יוחאי לבכות. אמר, שפחה של בית אבא נזדמן למלאך השם, ואני הביאו לי שד. מי זה שפחה של בית אבא? אגר, מי בא אליה? בא אליה מלאך השם. לי שולחים שדים? אמר, אף על פי כן יעשה הנס. אמר לו, טוב. מה התפקיד שלי? אמר לו, לך בת הקיסר שם, תכנס בתוכה, תעשו את המשוגעת. כשאני אבוא, אלחש לה באוזן, בן תמליון צא, תצא ממנה, ככה נרפא אותה, ואני אבקש ממך מה שאני רוצה. אמר לו, לפקוד אותך, אדוני המלך. הלך. נכנס לבת הקיסר בתוך המוח, וזאת התחילה להשתגע, שברה את כל הבית. שוברת, מרביצה, משתולת כשרות על המיטה. והמלך בוכה, אבא שלי, אם יש רופא אחד שירפא אותה, ניתן לו מה שהוא רוצה. אין רופא, כל רופא שבא קיבל סתירה גם. הרביצה לו, פיצצה אותו, והמלך בוכה, מה יהיה? רבי שמעון בר יוחאי הגיע עם האונייה, מגיע לשם, אומר, תגידו למלך, יש פה חכם יהודי בא לרפא את הבת שלך. תכנס, תכנס, אנחנו לא אפשרים למלך אפילו. אדוני המלך הגיע, חכם יהודי, אמר לרפא אותה. מה, לא, אתה יודע לרפא אותה? מה זה יודע? צאו החוצה, כבר אני מחזיר לך את הבת שלך רגילה. אה, תיזהר עם מרביצה. רבי שמעון בר יוחאי, אף אחד לא מרביץ, אתה יכול לצאת החוצה. צא, יצא, לחש לה באוזן, הלו, יאללה, חפף, נגמר התפקיד, צא הביתה, בן תמליון צא, בן תמליון צא, יצא. אבא, אמא, אני רוצה קולה. קולה.
פעם היה פרסומת לקוקה-קולה, אתם יודעים, אחד היה בין ההריסות בטורקיה, שבועיים. מה המילה הראשונה שהוא ביקש? תביאו קולה. אז פרסמו את זה בכל העולם. שבועיים בהריסות, ביקש קולה. אוקיי? אבא שלך, אני לא מאמין. חכה, תן לראות שזה אמיתי. יש ביטוח, כמה זמן אחריות אתה נותן? חודש, חודשיים. מה, לצורה לצדק, הכל בסדר. דיבר איתה, הוא רגילה לחלוטין, שתבח שמולד. מה, אתה מחשב? אמר לו, שתוק, חס ושלום. הכל בסדר, בת שלך בסדר. מה תבקש? אמר לו, זה היה רבי אלעזר ברבי יוסף. זה היה איתו. אמר לו, מה אתה מבקש? מה תבקש שאני אתן לך? אמר לו, אני רוצה להיכנס לאוצר. על הדתיים האלה הולכים על גדול. הוא לא יודע שהוא לא לקח לקחת כלום. נכנס בפנים ולא לקח אלא את הכתב של הגזרה, ואמר לו, אדוני, את זה אני מבקש. זרק לאש, אמר לו, שלך, לך, כך ביטל את הגזרה. וכאן הגמרא אומרת, שם יש מחלוקת במסכת יומא, האם שהכהן היה מזה את הדם, אחד למעלה ושבע למטה, האם זה היה על הכפורת או רק על הפרוכת או רק כנגד הכפרוכת? אמר רבי אלעזר, שנכנסתי לשם לרומי, לתוך זה, אני ראיתי את מי את הפרוכת, שעלו עליה כמה טיפי דמין. הוא הוכיח שכן זה היה מוזק ממש על הכפורת, על הפרוכת. לא משנה, בואו נעזוב את זה. אבל רבותיי, תבינו, אפשר לספר ולספר ולספר בלי סוף. אבל בואו נבין רבותיי, מה זה אותם צדיקים, מה זה אותם צדיקים שהם עוסקים בתורה ומחזיקים את העולם, כמה הם גדולים בעיני הקדוש ברוך הוא. והגמרא אומרת, רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש, זה גם גמרא וגם זוהר. אלמלא מקרא כתוב, אי אפשר לאומרו. אלוהים מושל באדם. מי מושל באדם? אלוקים. כביכול מפחיד. ומי מושל באלוקים? חס ושלום, מה אתה מדבר? וצדיק מושל יראת אלוהים. מי שמושל עליו כביכול הצדיק. רבי שמעון בר יוחאי, בזוהר הקדוש מסופר, בזה נסיים, היה פעם בו יוצא מהבית, החוצה, אומר רבי שמעון, חמה עזה בעולם. חמה עזה, היה לי דין קשה. רואה שד עם שבע ראשים, כולו אש, רוצה לשרוף את העולם. מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? לא, דבר יפה. מה אתה עושה פה? אמר לו, אני באתי להחריב את העולם. אמר לו, אתה לא מחריב שום דבר. אמר לו, אבל שם אמר לי. אבל אני אמרתי לך לא. לך תגיד לקדוש ברוך הוא, שאפילו אם יש רשעים בעולם, רבי שמעון בר יוחאי פה. חזר. מה חזר? אתה אומר לקדוש ברוך הוא. אמר רבי השם, יש לי רב אחד, זרק אותי. תחזור חזרה. תחזור חזרה, אמרתי לך. חזר עוד פעם. עוד פעם באת? אמרתי לך, תגיד לקדוש ברוך הוא, שאם אין עשר צדיקים, יש צדיקים בעולם, אם אפילו אין, יש שניים, זה אני והבן שלי. הלך. מה עזרת? הוא הלך שלא עולם, שחיתי. וזה כמו פינג פונג, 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 אתה מעיפתי לפה, ובא, אתה עושה מי? לא, אתה חייב את העולם, אמרתי לך. עוד פעם, מה הוא שם לא בכלל, תקשיב טוב. אם עוד פעם אתה בחד, אתה בא לפה, אני זרוק אותך מעבר להרי החושי, אחרי שאתם נמצאים שתי המלאכים ההם, ואתה בחיים לא תחזור לפה. המלאך בוכה. אבל הלך, לך! בא לקדוש ברוך הוא, יצא בת קול ואמרה, אשריך רבי שמעון בר יוחאי, שאתה גוזר גזרה, והקדוש ברוך הוא מקיימה, הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, ואתה מבטלה, ועליך נאמר, וצדיק יסוד עולם. בואי תבינו, לאן אתה יכול לנסוק, ולאן אתה יכול לרדת, לאיזה ביוף? תחליט, איפה אתה רוצה להיות? אותי עזבו מקור מים חיים לחצוב להם בורות, מה יש לך בחוץ? מה יש בעולם הזה שמישהו יספר לי, מה, איזה דבש יש ללקק שם? דבש ממלא עקיצות, יותר עקיצות מדבש, רק לסבול. רבותיי לדעת, אני לא מכחיש, יש ענה בעולם הזה, אבל ענה היא רגעית, והיא לא שווה! היא לא מצדיקה, תלמד תורה בן אדם, תתפוס את עצמך לידיים, תלמד תורה, תקיים מצוות, תקדש את עצמך, תעלה למעלות, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים, שהזוהר של האנשים הגדולים, הנה פרשת שבוע שלנו עכשיו, אמור להזהיר גדולים על הקטנים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר, ופסח שני, פסח שני, מה היה הסיפור שם? והיה אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, כמה אנשים גדולים הם היו מרשי? מה הם באים למשה רבנו? תראו מה כואב להם, תסתכלו על מה כואב להם. ויבואו אל משה ואמרו אליו, למה ניגרע לבלתי אקריב את קורבן אדוני במועדו? הם פטורים. הם היו, הגמרא במסכת שבת אומרת שתי שיטות, או שהם היו נושאי ארונו של יוסף, או שהם היו מישאל ואין צפן שהם נשאו את אחריהם מן הקודש. אז הם היו תמיהם מתים. אז הם באו למשה להגיד, מה, בגלל שעשינו מצווה, אנחנו ניגרע, נפסיד מצוות קורבן פסח? אז עוד לא נצטבו על פסח שני. ואז אמר להם, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, ואז הקדוש ברוך הוא נתן את כל פרשת פסח שני. אמר רשי, בוא תראה כמה אנשים כשרים היו, שבאמת פרשת פסח שני צריכה להאמר, ולא נאמרה אלא על ידם. תראה מה הם אומרים, למה אני גרע? אני לא אני פטור, למה אני גרע? אני חסר. למה לא יהיה פסח ולי לא יהיה? כואב לו.
שיחב לנו על מצוות, שיחב לנו על תורה, שיחב לנו על שבת, שיחב לנו על כל יהודי שאנחנו יכולים לחזק ואנחנו לא עושים את זה וצריכים לעשות את זה ביתר שאת. שמור עולם יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה בעזרת השם יתברך באמת להידבק במעשיהם של צדיקים, לעלות מעלה מעלה, לעשות את זה בצורה הכי נכונה והכי ישרה שיכולה להיות. שנזכה באמת זכותו של רבי שמעון ברוך הוא, רבי מאיר בן אלעזר, רבי שמעון ברוך הוא, בן אלעזר בנו, ירגן עלינו ועל כל ישראל. ונזכה לגאולה שלמה וכל הקיים עלינו ועל עמו ישראל לרעה וכל לרעה, כדי יפר עצתם, כדי מחשב אותם. אמן כן יהי רצון, חזקו ואמצו. יש לנו רבותיי את הספרים. אני אומר עוד פעם רבותיי, היום מישהו יתקשר ויש לי רבי שמואל לשמיע לי את זה, אומר הרב שמואל תקשיב טוב, אני רוצה שתגיד לאבא שלך שאשרה ואשר חלקו, ישר כוח על כל החיזוקים ועל כל הדברים, ואני רוצה לספר לך סיפור. אני ביקשתי לקנות ספר של זוגיות, קניתי אותו ואני לומד עם אשתי וכל הבית שלי ישתנה. יש לי שלושה חברים חילונים, חילונים. הוא אומר, נתתי להם לטעום מהספר, שלושתם הזמינו את הספר, הבאתי להם אותו, והם אומרים שאין דברים כאלה. רבותיי, אני אומר לכם, כל דבר כזה יכול להציל בית. תבינו, יכול להציל בתים, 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 בתים. כאב גדול יש על אחוזי הגירושין הגבוהים שיש בעם ישראל. אין שום קשר בין האחד לשני, לא מבינים, לא יודעים, אין שום כיוון. ברגע שלומדים, רבותיי, את הדברים בצורה נכונה, בבסיסית, זה הצלה. אני אומר לכל אחד ששורא אותנו עכשיו דרך האתרים, או פה, תיידע את האחרים, אני אומר לכם, רבותיי, הספר הזה לא הגיע אפילו להתחלת הביטוי שלו, הוא לא בא לידי ביטוי. אני הייתי בטוח שהכמות שעשינו תיגמר ביומיים. אני לא יודע למה יש את ההירדמות הזאת. לפני שזה יצא, הרב, מתי זה יוצא, מתי זה יוצא, מתי זה יוצא, ואני רואה שאנשים קצת נרדמו. זה לא בגלל שבאמת לא רוצים, פשוט לא מבינים מה יש כאן בתוך או איזה אוצר זה. יש לך בבית כל הזמן מדריך לדעת איך לחיות, ללמוד עם האישה את הספר הזו, עם עצמך או שאשתך לומדת, יש לזה כוח גדול. שכל אחד יראה רבותי איך הוא עושה בכל כוח להפיץ את הספר הזה. ככה לעצמך יוזמה. אתה יודע מה, כל אחד יהיה פה גבר, ככה לעצמו, אני לוקח על עצמי למכור 20 ספרים. אני אדבר בבית הכנסת, אני 20 ספרים צריך להעיף. ככה צריך להיות. אני רואה צריך רבנים אחרים, התלמידים שלהם כמו חיילים, לוקחים מערב את הספרים, מסיימים אותם. זה לא בשביל שאני צריך כסף. אתם יודעים, כל הספרים שהוצאתי עד היום, כל הספרים, אפילו מאחד לא קיבלתי שקל. כל הכסף הולך לישיבה. אין ספר שאנחנו מוכרים שמוכרים לנו שקל. דיסקים, רבנים היו מוכרים דיסקים, מרוויחים כסף. אני בחיים לא מכרתי לא דיסקים ולא קלטות, בתקופת הקלטות שקל לא הרווחתי. אין. זה לא היה בשביל, תמיד זה היה לישיבה. אז אין לי רווח. הרווח היחידי שלי רבותיי, שאני רואה שעוד יהודי מתחזק, עוד יהודי הבית שלו נבנה. אתם יכולים לראות, אנשים באים אליי שלומם בית, אני יכול לשבת איתם לפעמים, שעתיים, שלוש וארבע, אני לוקח מהם שקל ולא אגורה שחוקה. שקל. אני יושב במשרד לפעמים, הבחורים אומרים לי, הרב, מה זה הצרחות האלה? צרחות, רבותיי, צעקות. מרביצים אחד לשני בתוך המשרד. ואני יושב, נותן להם רק להוציא כיתו, שיעריבו. אחרי זה הם לא מבינים כאילו מה אני בתמונה. אני אומר להם, אתם רואים? שתיכם מטומטמים. עכשיו, תורי לדבר. אמרו לי כן, עכשיו אני מסביר להם את הבעיות ומה צריך לעשות. זה כזה פשוט. זה מאוד פשוט, באמת זה פשוט. רק אנשים, אין להם הכוונה, אין באף הכוונה שלהם. ההיא בעבודה אמרה לה, קראי את אמא שלו. וההוא בעבודה אמר לו, תזרוק אותה לכלבים. מה אתם מצפים שיצא מבית כזה? מי היועצים שלו, יועצי אחיתופל, אנשים בורים ונבערים מדעת. מה אתה מצפה שיקרה? אתה בא לרב, שהוא מבין עניין, שהוא יודע מה זה תורה, מה זה כל איש שמגרש את אשתו ראשונה, מזבח מוריד עליו דמעות, כמה צער יש לקדוש ברוך הוא שהסכים שימחקו את שמו על המים המערערים, כדי לתת שלום בין איש לאשתו. אז אתה משווה, אתה באמת מצפה. אבל אני אומר לכם, זה אוצר. הדבר הזה הוא אוצר, רק חבל שלא מעריכים אותו. שכל אחד ידע, צריך לקחת את זה, ותדע לך, אתה מציל נפשות. אתה תבוא לשני, יגידו לך, תשמע, הילדים של פלוני נולדו בזכותך, כי הם לא התגרשו בזכותך. זה הבית שלהם נשאר דתי. אתם יודעים כמה אנשים שמתגרשים מדרוב תסכול, זורקים את הכיפה, אישה זורקת את המטפחת, דברים זה לא רק מתחיל שלום בית ונגמר בשלום בית, זה נגמר בדברים הרבה יותר חמורים. שכל אחד יבין, רבותיי, זה צו השעה. היום זה סכנת נפשות מה שקורה בחוץ. לכן שכל אחד יראה לעשות עם זה את כל מה שהוא יכול. גם הספר מלאכת יוסף,
אני חוזר ואומר וחוזר ואומר, רבותיי, זה כזה ראה וקדש, שכל אחד יבין שהספר הזה זה לא עוד ספר, זה הספר. אני אומר לכם במילה במובן המילה, הספר עם ההקדמות הנצרכות, ועם התמונות, ועם האיורים, ועם כל מה שצריך, ועם ההבנה הברורה, כמו שצריך לגשת להלכה. לכן כל אחד שירח, הוא לוקח את הספר הזה, לומד בו, למד איתו את בני ביתו, מזכה אותו בבית הכנסת, מזכה אותו לחבר. רבותיי, אי אפשר לדעת לאן הדברים מגיעים, ממש. משבת אדם חוזר בתשובה, אפילו אדם חילוני לומד ויכול לחזור בתשובה. פעם אני אמר לכם, פעם אני עמדתי פה, נוחים זה, תקופות שהיו נוחים עוד דיסקים. אז הוצאנו אז דיסק שקוראים לו אזן את הכל. זה דיסק על ברכות. דיברתי על ברכות, שיעור שלהם, מה המעלה של ברכה. אז אחד ניגש אליי פה בחוץ, ממש באתי בדיוק, נכנסתי, בשביל להיכנס לשיעור, אחד בא אליי, אומר לי, הרב, מחילה שאני שואל. אבל אתה מוציא דיסקים להחזיר בתשובה, נכון? אמרתי לו, ודאי, ודאי, הלוואי. אז הוא אומר לי, מה, מברכות אדם יחזור בתשובה? תראו איך הקדוש ברוך הוא סובב את העולם. בדיוק עומד לידי בן אדם, אומר לי, הרב, אני יכול לענות לו? מי אתה? אומר לי, אני פעם שלישית בשיעור היום פה. אמרתי לו, נו, אומר לי, אני יכול לענות לו? בבקשה. אומר לי, אני, אומר שהוא חילוני גמור, לא שבת, לא תפילין, אומר לי, אפילו לא כיפור. אומר לי, אני הייתי בא למסעית, הייתי מקבל דיסקים של רבנים, מעיף אותם מהחלון כמו צלחת מעופפת. לא רוצה לראות. גם עם נהגים קודמים, הרי הם עובדים נהגים, אז הם מתחלפים, היו משאירים באוטו, הייתי זורק אותם. אומר לי, יום אחד, נכנסתי למסעית, לא ידעתי מה יש בפנים, איזה דיסק, הייתי בטוח זוהר ארגוב. לחצתי, יצא זוהר, בלי ארגוב. אני שומע אותך מדבר, באתי לחבות, אבל לא יודע, רציתי לשמוע מה אתה אומר. מה הוא מדבר, איזה שטויות הוא מדבר. אומר לי, ואני שומע, וזה היה הדיסק של ברכות, של אזן את הכל. אומר לי, שמעתי אותו פעם, פעמיים, שלוש, אומר לי, הרב, מהדיסק הזה, השבת הבאה, שמרתי שבת. אמר לי, אז אתה שואל אם אזן את הכל מחזיר בתשובה, הנה, הנה העדות פה. אמר לי, הרב, היום זה הפעם השלישית שאין פה בשיעור. הוא היה פה בשיעורים תקופה, חזר בתשובה שלמה. אז אל תספרו לי מה יכול להחזיר תשובה ומה לא. ודאי ששבת יכול להחזיר בתשובה, שלום בית יכול, אין מילה בתורה. התורה, המאור שבה זה סגולה, זה לא משנה מה אתה לומד, מחזיר למוטב. בעזרת השם יתברך באמת שכל אחד יעשה מאמץ לדבר הגדול והנפלא הזה.